זה שוב הבוקר הזה שמגיע לו ריק ממנה וממני. היא בעיר אחרת, ואני כאן עם הקפה שלא נגמר, הסיגריה שלא נכבט לה לעולם, והשירים שלוקחים אותי מדעתי אליה. אני מת לראות את העיניים שלה שוב, המגע של השפתיים, הריח שלה כשהיא אוהבת אותי במיטה, הנשימות הרכות, דקה לפני שהיא נרדמת. עכשיו אני לבד, יותר מדי לבד, לבד מנשים ואהבה, געגועים ואכזבה, נשיקות ותאגה. אני יוצא לחפש אחריה. אין כתובת לאנשים שאיבדו את הנפש שלהם, אנשים שהלכו לאיבוד בתוך עיר בלי רגשות, רחוב בלי אהבות, בית אטום מחלומות. אני יוצא לחפש אחריה בדהירות אינסופיות על האופנוע, בידיעה שזאת שאראה לא תהיה היא. אפילו לדמיין אותה רוקדת בתוך המון של אנשים מאושרים נעשה לי עצוב יותר. אני זוכר את כאב לב קטן. זה קרה כשראיתי איזו אחת ומעלה עם עיניים כנות שמשקיפות לים, קעקוע קטן וסמלה פרחונית כזאת, כמו חנות ירקות עם פירות העונה. היא הביטה בי, ואולי לא, ואני כמעט עשיתי תאונה. התקף לב שערך בדיוק שנייה, שנמשכה שנה, שמתמשכת לה קצת יותר מעשור. תמיד היא הייתה עצובה, כמוני. תמיד הייתה לה דמעה באחת מהעיניים. אף פעם לא הצלחתי לנגב אותה ממנה, לא במגע ולא במילים. היא הייתה יפה כמו השירים ששרו לה ברדיו, כמו השירים שכתבתי לה. היא לא שרדה את הדיכאון שלי ואני לא את שלה. אני לא חשבתי ללכת, אבל היא חשבה. היא הלכה. היום אני עדיין מחפש אותה בין כל המאושרים, דווקא שם. דווקא שם, עם כל העצב הזה שלה, אני אמצא אותה, הכי מהר. גם אם היא כבר לא נראית אותו הדבר, כולן דומות לה. אפילו זאת שעדיין לא יודעת שאני רואה בה אותה. היא נראית לי כזאת זרוקה וראויה לאהבה. יש בה את הדמעה הזאת שאני מחפש, את העצב הלא מוסבר, מבט מלא תשוקה. שנים על שנים.